כשסופר לראשונה שידידינו נשחטים בהדרגה, קמה זעקה של פלצות. אז נשחטו 100. אבל כאשר נשחטו 1,000, ולשחיטה לא היה סוף, נפוצה השתיקה. כשהרש הבא כמו גשם נופל, איש אינו קורא עוד עצור. כשהפשעים נערמים, הם נעשים בלתי נראים. כשהסבל נעשה ללא נשוא, אין שומעים עוד את הצעקות. גם הצעקות נופלות כגשם קיץ. את השיר הנבואי הזה, כשרשע בא כמו גשם נופל, כתב ברטולד ברכט כבר בשנת 1935. השתתפתי בהפגנה של שלום עכשיו, בה נרצח חמיל גרינצווייג בפברואר 1983. ראו מה קרה לחברה הישראלית במרוצת 34 שנים מאז. החברה הישראלית מדרדרת במזרון של גזענות אל עבר פי התהום. אנחנו יודעים שיש נקודה שבה התפרצות הגזענות מגיעה לנקודת אל חזור. ממנה אין שום דרך אחרת אלא ליפול לתהום. אנחנו צריכים לעשות ככל יכולתנו למנוע את הנפילה הזו. עדיין בידינו הדבר. שירו של ברכט נכתב בהקשר של גרמניה הנאצית של שנות ה-30. יש לי הסתייגויות מהאנלוגיה הפשטנית שחלק מאיתנו עושים בהקשר זה. השיר הזה מופיע בכל אחד מ-12 הספרים שערכתי בנושא הג'נוסייד באוניברסיטה הפתוחה. כל ימי הבוגרים אני עוסק בחקר השואה והג'נוסייד והוראתם. קודם בשואה ואחרי כן עברתי במודע לחקור ולהורות את הג'נוסייד. יותר ויותר אני משוכנע שאין צד שלישי. אין עומדים מן הצד. הבייסטנדרס הוא למעשה תומך במחולל והוא אחראי ואף השם מוסרית ולהתיג אף לגלית להתרחשות הרוע. אם אתה לא תומך בקורמן, אתה תומך במחולל. חודש אפריל הוא חודש של ימי זיכרון לארמנים, לרואנדים, לקורדים וליהודים. ביום הזיכרון שלנו, שחל השנה בדיוק באותו יום שחל יום הזיכרון לג'נוסייד הארמני, לא הזכיר אף אחד את מקרי הג'נוסייד שקרו לעמים אחרים. יש לומר בקול ברור וכואב, ישראל ממשיכה לבושתנו להכחיש את הג'נוסייד הארמני, והיא ממשיכה להכחיש את משלוחי הנשק שממשלת ישראל שלחה למשטרים רצחניים ברואנדה ובסרביה בזמן שחוללו ג'נוסייד ובעת שהוטל עליהם אמברגו, תוך הפרה בוטה של החוק הישראלי והחוק הבינלאומי. בכך אנחנו מחללים לדעתי את זכר השואה שלנו ואת זכר קורבנותיה. לאף אחד אין זכות לחלל זכר של ג'נוסייד, גם לא ואולי בעיקר לא לנו, גם אם ממשלות ישראל, גם אם נבחרו באורח דמוקרטי. אין לקח אחד מן השואה והג'נוסייד. השואה והג'נוסייד, הג'נוסייד והג'נוסייד היהודי בכלל זה מעוררים תהיות, שאלות, מחשבות קשות ומצוקות. יותר שאלות מתשובות. ואשר לי, ככל שאני יודע יותר, אני מבין פחות. אבל אני יודע שהשואה והג'נוסייד הם מעשה ידינו בני אדם. לי יש מסקנה אחת. יש ללחום למען קדושת ערך חיי אדם, ואשר הוא אדם, לא תרצח. יש להיאבק למען שוויון ערך חיי אדם, ואשר הוא אדם. צועני, ארמני, טורקי, גרמני, יהודי ופלסטיני. בצלם אלוהים נבראנו כולנו. הבוקר נתקעתי בקניון במודיעין בעת הצפירה. רציתי ללכת קודם ולהיות לבד, לנסוע הביתה לנווה שלום וחד אל סלם. עמדתי בעת הצפירה, הרכנתי את ראשי
והרמתי אותו מדי פעם והתבוננתי בשלושת הקופיות הפלסטיניות שעמדו מולי. כשנגמרה הצפירה אמרתי לקופאית שלי, אני בוכה גם על הקורבנות שלכם ואני מבקש סליחה. ראיתי את התרגשותה ואת הפתעתה. היא השיבה לי, תודה. אלוהים יברך אותך, כולנו בני אדם, כולנו זכאים לחיות בשלום. פתח קטן של תקווה. תודה רבה.